שלום חברים, אנחנו כאן שוב בפורום נדל"ן ארצות הברית, סיפורי יזמים בשטח. יש לנו את עידן שקדי, שאנחנו מלווים אותו בתהליך של הפיכה שלו מגמד לענק. כבוד גדול לנו לעבור את התהליך ביחד איתו. עידן מספר לנו כל יום את המסע שלו בפלורידה, בג'קסונוויל. עידן רכש כבר מספר נכסים בעבר, ועכשיו הוא עובר את התהליך של לעשות דברים בצורה עצמאית, ולא על ידי ליווי של, יזם. וכמו שאנחנו רואים בפוסטים המעניינים, בכתיבה המצוינת שלו, כל יום אנחנו רואים את התהליכים שהוא עובר, את החברת ניהול, בדיקה של הנכסים בשטח. אז עידן, כיף שאתה איתנו. איתנו כמובן גם עידו נוימן שלנו. ואנחנו מתחילים לשמוע מעידן איך עובר עליו היום השלישי. כן. טוב, קודם כל תודה רבה על ההזדמנות, זה באמת, זה נראה זה משהו אחד לעשות את זה, התהליך הזה לבד, וזה משהו אחר לעשות את זה לבד, אבל עם גב מאחוריך. אז באמת תודה רבה על ההזדמנות, זה בפורום והכל נורא מחזק ונותן כוח להמשיך, אז תודה. מעולה. טוב, באמת שהיום היה מתוכנן להיות יום של בדיקת אזור חדש, אני נמצא כרגע בג'קסונוויל, ותכננתי לנסוע לטלאסי לבדוק את האזור ההוא, שמאופיין, הערה יותר קטנה קצת, מאופיינת בעיקר בזה שיש שם מכללה גדולה, הכי גדולה פה באזור, והרבה סטודנטים ובעלי בתים, שוק טיפה קר יותר מהשוק בג'קסונוויל, ולמעשה הסיבה שהלכתי לכיוון שם, זה סביב ג'קסונוויל יש הרבה רעש, ובכלל בהרבה מקומות זה פלורידה. לא שמעתי אף אחד מדבר על האזור הזה. שמעתי, אם אף אחד לא מדבר, אולי יש שם הזדמנות שאני יכול למצוא עוד לפני שאחרים, לפני שהגל הגיע לשם. המוח היהודי. בדיוק. עכשיו האמת שזה... עכשיו האמת שזה גם יתרון וחיסרון, כי גם היה נורא קשה למצוא עם מי לדבר שם. אז עד שהצלחתי איכשהו להגיע למישהי שמכירה מישהו, שמכיר מישהי שיש לה איזה חברה לניהול נכסים, קבעתי איתם פגישה. בדרך לשם הבנתי שלא בטוח שזמן הנסיעה שווה את הפגישה, אז סיימנו שנעשה שיחת סקייפ, אז באמת עשינו שיחת סקייפ שהייתה שיחה מצוינת, ודיברתי איתה על ה... רצונות שלי, מה אני מחפש, איזה כיוונים אני מכוון, ובאמת נראה שזה אזור שכן אפשר לקחת אותו למקום אחר. אז איזה פרמטרים למעשה, סליחה שאני קוטע אותך, איזה פרמטרים למעשה הביא אותך בשביל להגיד, האזור הזה מעניין אותי? יפה, אז קודם כל, ראיתי בכל מיני פורומים של אמריקאים, שממליצים לאמריקאים אחרים, את כל המגורים סביב סצנת הסטודנטים, שמשלמים פשוט יותר. אתה קונה דירות במחיר יותר זול, והשכירות יותר גבוהה. בדקתי זאת קצת לעומק, גיליתי שזה לא כזה ורוד, כי צריך לזכור שגם סטודנטים הרבה פחות יציבים, זאת אומרת, שכירות יותר גבוהה שכל שנה הם יעברו, הם ירצו לעבור דירה, בין אם כי מסיימו את הלימודים, רוצים לשנות, או כל סיבה אחרת. אז קודם כל רציתי לראות שיש באמת ביקוש. דבר שני, בדקתי קצת שיש גם בעלי בתים שם, ולא הכל עכשיו יזמים שקונים מוכרים ושוק זה. ראיתי את הגילאים, שללא ספק הסטודנטים כנראה שם מורידים קצת הממוצע, אבל בסך הכל הממוצע הוא אזור גילאי ה-30, 40, אולי טיפה פחות לכיוון הסטודנטים, אבל לא, זה לא עיירה רדומה וזקנה כמו שחשבתי, אלא יותר צעירה. Okay. מאוד מאוד הטרוגנית. וזהו, זה הבנתי שאולי זה לא המקום הכי חם וטוב שיש, אבל יכול להיות שהוא טוב בשבילי, כדי להתחיל לפתח משהו חדש. זה מאוד חשוב מה שכרגע אמרת, שזה נכון בשבילי. למה שצריך, ובהתאם גם על הכסף ולנישה שאתה בוחר מקציה בה. אני יכול להגיד לך שהסצנה של הסטודנטים בארצות הברית
היא לא כמו, אתה יודע, בישראל אתה אומר, אני אקנה בבאר שבע, אני אהיה ליד סטודנטים, לרוב ההורים שלהם מחתימים על הדירה, הם שומרים לך על הדירה. פה מהבדיקות שלי שעשיתי עם סוכני נדלן, הרבה פעמים הם רואים סטודנטים, זה תלוי מאוד באמת איזה רמה של סטודנטים. אני בדקתי למשל באזור של יייל, סטודנטים שיכולים לשלם יייל, לרוב זה סטודנטים באמת ברמה מאוד גבוהה עם ביטחון כלכלי, אבל אני יכול להגיד לך שבג'קסונוויל לדוגמה, יש אזורים שהם באמת אזורים שהם קרובים לסטודנטים, והסוכנים אמרו לי, באיזושהי צורה, אתה יודע, הסטודנטים האלה, זה כמו שאתה רואה בסרטים של אמריקן פאי, יכולים להחריב לך את הדירה יותר גרוע מסקשן 8. אז צריך לקחת את זה גם בחשבון, ותשאל טוב טוב את הסוכנים, את ההיסטוריה שלהם עם סוכרים שהם סטודנטים, ולפעמים, כמו שאמרת, סטודנטים יכולים גם להיות פחות יציבים, לפעמים, אבל התשואה שתקבל יכולה להיות יותר גבוהה, כי אם יש לך דירה של שלושה חדרים, אתה יכול לשים שם שלושה סטודנטים, שכל אחד ייתן לך $500, קיבלת $1,500 על דירה שככה היית מקבל 900. אז זה גם, אבל יש לך יותר מייקרו-מנג'ינג, אז אתה צריך למצוא חברת ניהול שתסכים לעבוד עם שלושה סטודנטים, או לקחת סטודנט בכיר, שהוא עושה את החוזה לשאר החבר'ה שלו. אבל אז מה קורה אם מישהו יוצא? אז הוא עדיין צריך להיות אחראי על זה. מבין? זה פשוט נקודות מניסיון שכדאי לקחת בחשבון על הנושא של סטודנטים. אני בטוח שזה בכלל נושא שצריך ללמוד אותו. רגע, נעלמת לי פה, אוקיי. אני בטוח שזה נושא שבכלל צריך ללמוד אותו, אבל אני עדיין לא בשלב של ללמוד אותו לעומק, רק קודם רציתי להבין את התמונה הכללית, אם זה בכלל רלוונטי ושווה לי בכלל עכשיו לפתוח אזור חדש, בשביל הדבר הזה. יכול להיות שגם שווה לך בגדול מקצע בו, ולא רק לפתוח לך את האזור הזה, לפתוח גם להקים את האזור הזה. ואם אתה חברת ניהול, אתה מחדד לה מה אתה רוצה, כמו שדיברנו בסחרון שלנו, עוד לנסיעה, עוד לפני המיטאפ, שבכלל אולי שווה לך לקחת עכשיו את צורת הנכסים שלך שבזורה, ואז למקד את זה באזור הזה, וגם כשאתה קיטח גם את החברת ניהול כבר שם, ויצרת איתם גם קשר, אז אתה מחדד אותם גם לגבי הצרכים, ואז אתה גם יש לך אפשרות לחשוף עוד אנשים לאזור הזה דרכך, ועם התשתית שיצרת. חד משמעית, נכון, זאת בעצם בכלל הכוונה שלי עכשיו, להתחיל יותר להתמקד ולהתבסס באזור מסוים, אז אולי זה יהיה ג'קסונוויל, אולי זה יהיה טלאסי, ואולי זה יהיה בכלל מקום אחר, אבל זה כרגע בעיקר הנושא שאני בוחן, איפה הכי נכון לי להתבסס כרגע, ובמה להתמקצע. יש לך כבר נתונים מספריים פחות או יותר על טלאסי? ראית פחות או יותר, יש לך מדד השוואתי לעומת ג'קסונוויל, לעומת נכסים שראית, אתה רואה את הפוטנציאל מבחינת המספרים? עדיין לא, גם לא כך ידעו להגיד לי שבדקתי, זאת אומרת אפשר לבדוק באינטרנט על הנייר, זילו וכאלה, דברים שכולם מכירים, אבל כשניסיתי לשאול את האנשים, הם אומרים שזה פשוט כל כך משתנה ממקום למקום, ומסוג נכס כזה לסוג נכס אחר, כן. אבל כשדיברתי איתם על 8% בשנה נטו צפונה, הם לא מתמצו. הם אמרו שאפשרי, יש כאלה עסקאות, שוב, כל שאלה על איזה כיוונים הולכים. אוקיי, אתה צריך באמת לחשוב ברגע שאתה מסתכל על 8%, עד כמה התשואה היא אחידה. כלומר, אתה יודע, בג'קסונוויל יש לך עוגנים תעסוקתיים של הצבא, של הרבה חברות, אתה יודע, חברות גדולות, פרמסוטיקה וכולי, שמביאים לשם עובדים. כל הזמן יש טרנזישן של עובדים ושל אנשי צבא, אז אתה יכול יחסית להיות בטוח שהווייקנסי שלך לא יהיה גבוה מדי. 30-60 יום אתה יכול למצוא דייר חדש, והייתי ממליץ לך באזור חדש שאתה בודק מן הסתם, לבוא ולראות את העוגנים התעסוקתיים מעבר לסטודנטים. כי סטודנט, יש לך מספר חודשים בשנה שהסטודנט בחופש. זאת אומרת, יכול להיות לך חודשיים שאתה יודע, באמריקה לעומת ישראל, בישראל אתה אומר סטודנט בבאר שבע, זה נראה כל כך רחוק עם ההורים שלו גרים בתל אביב, אבל הוא עולה על הרכבת, שעה ורבע הוא נמצא אצל ההורים. בא לשבת. באמריקה צריך להבין את המרחקים, שזה יכול להיות סטודנט מאוהיו שבא ללמוד בג'קסונוויל, כי שמה
קיבלו אותו בתלעסי, כי המחירים יותר סבירים, ויש איזו תקופה בשנה של חודשיים שהוא פשוט לא נמצא. אז אתה יודע, אתה צריך לראות את הפונקציה הזאת בחוזה שלך מן הסתם, שלא יהיה לך מצב שהוא פתאום עוזב אותך, ויש לך, אתה יודע, גם בבאר שבע, יש לך תקופה מסוימת, אוקטובר, שבה קל לך מאוד למצוא סוחרים, עברת את הנקודה הזאת, אתה נמצא במצב שאין לך סוחרים. כי הסטודנטים... נכון. ליאור, אבל אותו סטודנט, שנה הבאה לאוניברסיטה, אחרי חופשת הקיץ, אז הוא עדיין צריך מקום לגור, אז החוזה שהוא לא עושה את זה שנתי, מלא כי הוא... עוזר, יחזור באמצע הקיץ, חזרה לאזור האוניברסיטה, לחזק את הלימודים, להיות עם החבר'ה, או אפילו לא עבודה. כן, צריך לקחת את זה בחשבון. כן, אם הוא סיים את הלימודים, אז הוא יעזוב אותך, הוא יכול לעזוב אותך לפני, ועד שלא יתחילו הלימודים, אתה יודע, זה יותר התעסקות, אבל שמע, אם התשואה היא משמעותית, יותר גבוהה, על הנייר, אתה יודע, אתה צריך, הייתי מאוד צריך לקחת את הפרמטרים האלה בחשבון, ברגע שאתה עושה את החישובים שלך, שיש לך תנודתיות יותר גמוה. וזה כמו שאני בודק למשל בניינים באזורים של C מינוס C, אז ה-eviction rate, vacancy rate, עלות של חידוש חוזה, כי אתה צריך כל שנה לבוא ולשלם חוזה מחדש, והחברות ניהול דרך אגב, את רוב הכסף שלהם הם עושים לא מזה שאתה משלם להם את ה-7-8-9% כל חודש, מהחידושי חוזה. אז יש פה קצת ניגוד אינטרסים שהחברת ניהול רוצה שתהיה תחלופה יותר גבוהה. אז בערים של תחלופה יותר גבוהה, אני לא אומר שזה לא טוב, אבל ממליץ לך לקחת את כל הדברים האלה בחשבון, ברגע שאתה משווה את זה לשוק שהוא כבר מבוסס. מצד שני, כמו שאתה יודע, ג'קסונוויל, זה היה, לא יודע איך לקרוא לזה, הפנינה של 2015, 2016, 2017, כולם באו, מחירים בשמיים, ועכשיו אנחנו רואים איזושהי התקררות של משקיעים, כי זה שוק של משקיעים, ובאמת לבוא ולמצוא אזור חדש שאולי עדיין לא גילו אותו, להעביר את הרווח משם לשוק חדש שיש לו פוטנציאל של עלייה, אני באמת חושב שזו מחשבה מאוד מעניינת. כן. בסדר, יש עוד דברים צריך לבדוק, זה כרגע גישושים ראשונים ו... אני חושב שזה גם אמרתי לעצמי, גם אם זה לא יהיה האזור הזה, צריך לבדוק כיוונים ולנסות, וגם זה חלק מההתנסות, לנסות לבדוק אזורים חדשים, שזה לא המקומות המוכרים שכולם שוחים בהם. תגיד, נפגשת השבוע, כתבת בפוסטים הרבה מה, אמרת שגם נפגשת השבוע עם סוכן ביטוח, זה לא כתב. יצאת מאיזה רשמים, מימויות, איזה משהו שלא שמעת בעבר, משהו? מבחינתך... כן, האמת ש... כן, קודם כל הוא עשה לי קצת סדר בצורת עבודה. אין הרבה שונה בין נושא הביטוח בארצות הברית לנושא הביטוח בארץ, בהתאם למה שאני הבנתי. זאת אומרת, הכיסויים קצת שונים, כי הסיכונים הם שונים, נגיד, בארץ לא תעשה ביטוח להוריקן, כי כנראה שכל בסיכויים שלא יהיה. פה מתייחסים לזה ברצינות, הצפות, כל מיני דברים כאלה, שפחות מתייחסים לזה בארץ, אבל זה הדברים הפשוטים. מה שלי זה בעיקר עשה סדר, זה א', להבין שיש אוזן קשבת, שגם אפשר להתייעץ איתה. ביטוח זה לא רק שאתה סגר את הנכס, עכשיו צריך לעשות ביטוח, אז אין ברירה. הוא אמר לי, תשמע, שאתה מתעניין על נכס, סלף לי את הפרטים שלו, אני אגיד לך כמה יעלה לך ביטוח עוד מראש, שתדע להכניס את זה בכלל לחישובים שלך, תראה מכלל שווה לך להיכנס לעסקה הזאת, כי בעסקאות שאנחנו מדברים עליהן, יכול להיות ש-$200-$300 בביטוח, זה פקטור משמעותי בצורה שלך. וזה יכול להיות גורם מכריע. אז משהו שלא חשבתי להשתמש בו בכלל, תמיד שאני עשיתי את החישובים עד עכשיו, זרקתי מספר של הביטוח, כמה נראה לי בערך זה יעלה, עכשיו מאיפה אני יודע. וזה באמת משהו שאני מתכוון לעזר בו. הבנתי שהביטוחים, כל הביטוחים שמדברים עליהם של המטריה, או, יודע, ביטוח של פול נכסים וכל מיני כאלה. אמברלה לא. אמברלה אינשורנס. כן.
אז הוא קודם כל אומר שהאמברלה זה בכלל הכוונה לביטוח של, לא רק של נכסים, אלא בכלל של כל הציוד שלך. זאת אומרת, של הרכב שלך ושל הבית שלך ושל לא יודע, כל הדברים ששייכים לך, וזה אולי פחות מתאים למשקיעי נדל"ן, בטח למשקיעי נדל"ן זרים. אבל יש איזה ביטוח על פול נכסים כזה, רק שהוא אומר שזה מתאים למי שיש לו 30, 40, 50 נכסים, ולא למי שיש לו 3, 4, 15, זה פחות רלוונטי. אני יכול להגיד לך מהניסיון שלי לגבי Umbrella Insurance, ברגע שאתה קונה נכסים שהם לא על LLC, כי הרי ברגע שאתה קונה ב-LLC יש לך Limited Liability Company, אוקיי? כל נכס, אם עכשיו תבע אותך דייר שלך, רק אותו נכס הוא הסיכון שלך. שאר הנכסים מופרדים. עכשיו, את ה-Umbrella Insurance, הרבה פעמים אמריקאים שקונים באמריקה, כל תושב פה יכול עד 10 משכנתאות רגילות של פאני מי, פרדי מק, לקחת על שמו. והבנקים לא מאפשרים לקחת את המשכנתאות האלה עם התנאים הטובים של משכנתה אישית על חברה. אז אחד מהפתרונות הוא לעשות את המשכנתאות על עצמך ולקחת אמברלה אינשורנס, שבמידה ונתבעת, והביטוח עצמו שלך על הנכס הוא נגיד מוגבל ל-$100,000 ותובעים אותך ב$500,000, אז יש לך מין איזה אמברלה אינשורנס כזאת שנותנת לך עודף מעל זה. זאת אומרת, דבר ראשון, תובעים את הביטוח הרגיל, לא הספיק, הולכים לאמברלה אינשורנס, ואם אמברלה אינשורנס הרוב יהיה נגיד $1,000,000, אם תובעים אותך ב$3,000,000, הסתבכת. אבל זה נותן לך עוד איזשהו ביטחון מעבר לזה, ואתה צריך באמת להבין למשקיע המתחיל, למשקיע יותר קטן, עד כמה באמת יש לך צורך ל... Umbrella Insurance מעבר לביטוח הרגיל שלך, כי גם יש לך LLC, משקיעים מישראל מחויבים למעשה לשים את ההשקעות שלהם תחת LLC, אז באיזשהו מקום זה נותן להם איזשהו פונקציה של הגנה. כן. חייבים, אליאור, הם לא חייבים את זה תחת LLC, ומה שאמרת, שעד מיליון זה נותן גם לרשום את הבית ישירות על שמך. לפחות אם יש לך שלוש, ארבע נכס. אני חושב שהשיטה הנפוצה של... של משקיעים מישראל, זה לרוב תחת LLC. זה נכון. כי באמריקה לא מכירים את האישות, אתה צריך לפתוח אישות פה. נכון. באמריקה, ולרוב האישות שאתה תפתח, זה תהיה LLC. אתה יכול לבוא ולעשות את השקעות, אני יודע, הגשמה וכו', ITIN number, מספר מס, וגם בלי LLC, אתה צריך רק מספר מס באמריקה, אבל אני לא יודע אם אתה יכול לקנות נכס רק על ידי מספר מס, ובלי LLC. אבל אני גר בארצות הברית, אז פחות נכנסתי לנקודות האלה, אני יודע שעידו יותר מתעסק בתחומים האלה. אני מגביל את המחקרים שלי למה שקשור לאמריקה. יפה, רגע, אז מה המשך סדר היום שלך? מה יש לך בלוז? האמת שחיברו אותי פה למשקיעה ישראלית, כאילו משקיעה מקומית שהיא ישראלית במקור, אז אני עכשיו נוסע לפגוש אותה. סתם לדבר, לשמוע קצת, לראות מה קורה. ואחרי זה גולת הכותרת של היום. רגע, היא בפורום? היא גמדה, היא ענקית, טוב, היא חייבת להיות ענקית, היא משקיעה. לא, האמת שאני לא יודע. אני אגיע ואני אבדוק איתה. אם היא לא בפורום, זה לא תקין. דבר ראשון, תכניס אותה לפורום. זה נכון. זהו, ומפה אני נוסע, יש לילה אצלכם, בערב פה, יש משחק של אורלנדו היום, אז אני מקווה להגיע בזמן. יפה. צריך לשלב, הכי חשוב, לשלב הנאה עם העסקים. כן, לגמרי. זה באמריקה. צריך לעשות חיים. האמת שהלוז פה נורא... לא ציפיתי שיהיה צפוף, בהתחלה דאגתי שאין לי הרבה פגישות. אמרתי, מה, אני נסע עד לפה ואין לי פגישות, אבל יותר משלוש פגישות ביום, זה כבר היום שלך חנוק, במיוחד עם המרחקים שצריך לנסוע פה, זה כל פגישה שהיא שעה, שעה וחצי, מוסיפים על זה עוד שעה וחצי נסיעות, זה כבר הגעת לשלוש שעות פגישה, זה... אני רוצה להגיד לך כל הכבוד, אנחנו עוקבים אחרי הפוסטים שלך, ההספקים שלך מדהימים, כמה דברים שאתה מספיק. רגע, אם תוכל לפני סיום להרחיב, היה לך איזשהו סיפור על דירה שהיה לה שימוש לא חוקי,
אם תוכל לספר לנו קצת על זה. כן, האמת שאני כבר לפני, לא יודע, זה חודש בערך, כתבתי פוסט על התייעצות, מה קורה כשהדייר נגמר לו תכף החוזה, ורוצים לחדש לו, להבין מה קורה איתו והוא לא מגיב. אז בהמשך לזה שהוא לא הגיב, בסוף הוא כן הצליחו לתפוס אותו, המנהלת נכסים, והוא אמר לה שהוא רוצה לשלם חודש בחודשו. היא אמרה לו חודש בחודשו, אז שכר דירה יעלה. בסוף סיכמנו על חצי שנה, לא שנה, חוזה של חצי שנה. הוא עוד לא הספיק לחתום, כבר קיבלנו מכתב מהשריף, מזה שיש התנהגות חשודה או חריגה בנכס. הוא עדיין לא, הוא שילם כל השנה בזמן והכל היה מעולה. פתאום קיבלנו את זה, וידיים ניסה לתפוס אותו, נתנה לו התראות והכל, בסוף פיסמנו לו פתק על הדלת שאנחנו נגיע בתאריך הזה והזה, בשעה הזאת והזאת, נגיע לנכס לעשות לו אינספקשן. הגענו, הוא לא היה בבית, היו כמה אנשים שם ליד הבית, הבית היה פתוח, והיה כביכול חבר שלו שבא לפתוח לנו את הבית ולהיות איתנו שם. הבית היה מעבר לזה שחלונות שבורים ובית מבולגן, רואים שאף אחד לא גר שם, מצינור של ה... קיור שבכלל מנותק, כאילו לא, הוא לא מחובר לכלום, אין שום בגדים בארונות, שום מצעים על המיטות, נראה כאילו מישהו סידר את הבית שיראה כאילו גרים בו, אלא אם כן אתה מתחיל לחטט קצת. רגע, מה אתה חושד? אז מה אתה חושד? מה, מאורת סמים? כן, כן, חד משמעית, זה די ברור, גם זה שפתח לנו את הדלת היה כולו עם עיניים אדומות, זה היה לא משתמע לפני פנים. עכשיו הבית, האמת שהבית, קנינו אותו as is במצב יחסית דומה לאיך שהוא היום, אולי החלונות לא היו שבורים, אבל הבית לא היה במצב תקין, תקין מי יודע מה. עכשיו הכל ברור, בסך הכל רצה מקום זול, שיוכל לעשות בו את הביזנס שלו, בלי לגור שם, והוא שילם בזמן כדי שאף אחד לא יפריע לו, לא יתלונן על בעיות בנכס כדי שאף אחד לא יפריע לו, כולם היו מרוצים, עד שהשרף הגיע. אתה יודע כי הוא חבר, הוא חבר בפורום סמים אמריקה. כן. הוא עושה את העסקים שלו גם. כן, זהו, אז עכשיו אנחנו ננסה לגרום לו לעזוב מרצון, ואם לא, אז נעשה לו אביקשן, ונתגלגל משם. טוב, אז תעדכן, אנחנו בטוחים שתעדכן אותנו. עידו, יש לך עוד שאלות? מה הצעד הבא שלך? מה הולך שלך עוד מוחרתיים? מה אתה הולך לעשות במשך היום ומחר? היום מסחר? כן, האמת שמחר אני ישרתי לי יום ככה לפינישים, לעוד פגישות אחרונות, אולי אני אפגש עם אינספקטור, יקפוץ איתו לבדוק איזשהו נכס שאני שוקל לרכוש. בעיקר ככה דברים מזדמנים ולהסתובב בשכונות קצת יותר, עוד לא, מכל הפגישות לא יצא לי כמעט להסתובב בשכונות. אז זה אני מנצל את מחר. סתם לקחת את האוטו, לשים כתובת ולנסוע, בלי... להתחיל להרגיש את הרחובות. יפה. כן, בדיוק. ועד מתי אתה נמצא בארצות הברית? זהו, אני בשבת מתחיל להתגלגל, שבת בבוקר פה מתחיל להתגלגל. אתה עובר בניו יורק? כן, יש לי איזה קונקשן של כמה שעות. אז יאללה, דבר איתי. דבר איתי. כן, כן, בכיף. נשב, ארוחת צהריים עליי. כל מי שבא לניו יורק, שיבוא לפגוש אותי. צהריים עליי. שמעתי יש איזה משלן טובה שם במרכז. כן, חבל הזמן. יפה. ניו יורק זה ניו יורק. כן. טוב, עידן. טוב. איזה כיף, עידן שקדי, פורום, נדלן ארצות הברית. עידו נוימן, היה לנו כיף שליטה, סיפורי יזמים בשטח. תודה רבה לכם, לילה טוב. ביי, לילה טוב. יום מקסים, ביי ביי.